אנחנו רואים דברים מאוד מאוד שאנחנו רואים, אומרים אמונה. אמונה, כל יהודי יש אמונה. אבל לראות את התשובות של הרבי, שכל אחד ואחד, הרי הוא מוציא ולא יודע מה שכתוב באגרות קודש. הוא לא יודע איזה ספר הוא יוציא ואיזה דף הוא יפתח. והוא פותח והרבי עונה לכל אחד ואחד למה שהוא צריך. נכנס ליהודי אחד אצלי בבית, היה מאוד מאוד שבור. הוא אומר, יש לו שתי בעיות קשות. בעיה אחת, שיש לו רחמנא ליצלן את הבעיה בחוט השדרה. ובעיה שנייה, שדווקא עכשיו אין לו שלום בית. ואשתו רוצה להתגרש ממנו. וזה יהודי כבר בגיל 50 בערך. והוא מאוד שבור מזה. הוא יושן בחדר אחד, אשתו בחדר השני, אין כמעט קשר ביניהם, והיא פתחה כבר תיק ברבנות לגירושין, ומה עושים? הוא מתחנן, רבי, תעזור לי, מה עושים? דיברתי איתו, שיטול ידיים, שם צדוקה, אמר את הפרק של הרבי, קיבל על עצמו איזו החלטה טובה, והוא פתח באיגרס קוידש. מה הרבי כותב לו באיגרת? באותו מכתב הרבי כותב לו ככה: זה שיש לך את המחלה, וידוע שהמחלה זה עולה ויורד, השם יברך אותך לרפואה שלמה בעזרת השם. וזה שאתה כותב שיש לך בעיות עם שלום בית, הכל יש לזה סיבה אחת ויחידה, גם המחלה וגם השלום בית, זה העניין שאתה צריך לעבוד על עצמך שלא תהיה בכעס. והרבי כותב לו שילמוד באיגרת הקודש בתניה פרק חפי, ששם כתוב החומרה של מידת הכעס. אז הוא שואל אותי, תגיד לי, הרבי נמצא פה בחדר? מאיפה הרבי יודע שאני כעסן? ובתוך מכתב אחד, הרבי מחבר שני הדברים ביחד. הוא אומר לי שהאישה שלו צדיקה, שהיא חיה איתו עד עכשיו, שכל פעם הוא בא מעבודה, הוא בכעס, וכל פעם הוא צועק, אין לו סבלנות. הוא אומר, היא צודקת 100% שהיא לא רוצה לגור איתי, שהיא רוצה להתגרש. אבל מה אני אעשה? אמרתי לו, בוא נדפיס את המכתב, אתה תשים את זה לאשתך, תראה לה את זה, ובעזרת השם, הרבי מזכיר אותו, שאזכיר על הציון, ויהיה בשורות טובות. לא מזמן פגשתי אותו, שאלתי אותו, מה המצב? אומר, ברוך השם, השתנה המצב מן הקצה לקצה. היה מאוד קשה לי לבלום את הפה, פשוט לבלום את הפה ולא לצעוק ולא לבוא בטענות, אלא ההפך, כל מה שהיא עושה, אוכל, מה שהיא מסדרת, תודה רבה, היה טעים וטוב, והפוך על הפוך, וברוך השם, זה התחיל להשתפר גם הברכה לרפואה שלמה. אז הוא שואל אותי, תגיד לי, הרבי נמצא פה? זה עניין אמונה. מתי שיש אמונה, עצם העניין שבא יהודי או שבא יהודייה, כל מי, מכל מיני סוגים, עצם העניין שבאים לכתוב מכתב לרבי, זה האמונה. הוא פונה לרבי בגלל שהוא מאמין, וימינו בשם ובמוישה עבדוי.